שלום לכם הצופים בבית. היום הייתי רוצה לדבר איתכם על נושא של חינוך, או לתדוק חינוך בכפייה. ישנם שיטות חינוכיות, פסיכולוגיות, שמדברות על כך שמנת לשנות אדם או לשנות ילד, אפשר לעשות אותה על ידי יצירת מערך חיים מעשי, שיכריח אותו להתנהג באופן מסוים, ועל ידי התנהגות שתחזור הרבה פעמים, זה ישנה את העולם הפנימי שלו, ישנה את הרצון האישיותי הפנימי שלו. יש למשל שיטה פסיכולוגית שנקראת בשם השיטה הביביוריסטית. ביוביוריסטית, מלשון בייב, מלשון התנהגות. כלומר, עוד פעם, לא כולם אומרים שם זה, אבל יש שם איזשהו זרם קיצוני שמדבר על כך, שאם תיצור דפוס חיים מאוד מאוד מעשי, שיכריח את האדם לעבוד באופן מסוים ב-X זמן, דבר זה ישנה גם את הרצון הפנימי שלו. יש כאלה שמנסים לתלות את הרעיון הזה, גם בדברים שאמר אחד מחכמי ישראל הראשונים, רבי בחיי, אבן פקודה, רבנו בחיי, כלשוננו, בספרו חובות הלבבות, שאומר שם את הביטוי, אחרי המעשים יימשכו הלבבות. הדבר הזה הוא כמובן אינו נכון. מסבירים מפרשים, הביטוי הזה, אחרי המעשים יימשכו הלבבות, ברור שהמעשים הם עושים, הם פועלים, אבל צריך קודם שיהיה לב, שיהיה לבבות, שהמעשים יוכלו לשנות אותם. כלומר, על פי היהדות, המעשים החיצוניים ודאי יוצרים שינוי, אבל צריך קודם כל שיהיה מצע, שיהיה בסיס של רצון פנימי, שהמעשים רק ילכו ויגבירו אותו. או כלשונו של הרב קוק, צריך קודם שיהיה זיקים, כן, כמו זיק של אש, גחלים עוממות, גחלים לוחשות, שעל ידי המעשים אתה מלבה אותם ויוצר עכשיו באמת התנהגות. למשל, אם ניקח דוגמה במישור לא הדתי, אלא דווקא במישור טכני פשוט, ילד קטן שמרטיב בלילה במיטה. זה לא שולט עדיין לצרכים שלו. יש כאלה שינסו לטפל את זה, הם נלך בשיטה ההתנהגותית, להקים אותו כל שעה, ללכת לשירותים. זה פעולה שפועלת אך ורק על הצד החיצוני של הנפש. הילד עצמו לא נמצא שם, מקימים אותו. שיטה הזו לבד לא תצליח. בתפיסה יותר עמוקה, אתה צריך כמובן גם ליצור את הדבר הזה, אבל יחד לזה לנסות לזהות או ליצור אצל הילד רצון פנימי לשלוט בצרכים. למשל, להבטיח לו פרס, או לחילופין, להסביר לו את ההשלכות. ליצור כמה שניתן אצל ילד גם איזושהי הזדהות עם המשימה, ואז המערך חיים המעשי ילך וישנה את זה. דברים הם נכונים, כמובן, מי כמה וכמה בנושא של עבודת השם. אי אפשר לחנך ילד וגם לחנך את עצמנו אך ורק בכפייה. אנחנו מוודא שאנחנו עושים דברים גם לא תמיד שאנחנו מבינים. זה מה שעם ישראל אמר למרגלות הר סיני, נעשה ונשמע. מתפללים כל בוקר בתפילה, תרגילנו בתורתך, זאת אומרת, אנחנו יוצרים איזשהו הרגל שיבנה אצלנו בנפש משהו עמוק יותר. אבל צריך שכל הדברים האלה יהיו קודם כל, אומרים חז"ל, לעולם יקבל אדם קודם כל עול מלכות שמיים, עול יראת שמיים, ורק לאחר מכן עול מצוות. צריך קודם כל שלאדם יהיה הזדהות בסיסית עם דבר השם, הזדהות בסיסית עם הרצון להיות יותר אמיתי, יותר מוסרי, הוא מזהה פה משהו אמיתי ונכון, הוא מקבל עליו עול יראת שמיים, עול מלכות שמיים. ועכשיו, על מנת באמת להכניס את זה לדפוסי חיים, מעשיים, יומיומיים, אתה יוצר איזשהו מערך חיצוני שלאט לאט יבנה את הנפש. אבל הדברים הם צריכים לבוא ביחד. אי אפשר לוותר על אף אחד מהצדדים. אי אפשר, כמו שאמרנו, לוותר על ההזדהות הפנימית, גם אי אפשר מצד שני גם לוותר על העבודה החיצונית. יש כזה ביטוי, ישנה מסכת אבות שאומרת, לעולם ילמד אדם שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יגיע לשמה. בדרך כלל מבינים את זה במשמעות של לעולם, גם שאתה לא מצליח ללמוד לשמה, תלמד שלא לשמה, שלא לשמה הכוונה היא באופן חיצוני, עד שתגיע למצב של הזדהות עם הלימוד. רבי חיים מוולוז'ין, אחד מגדולי ישראל, הוא מסביר בספר שלו, נפש החיים, מה זה לעולם ילמד אדם שלא לשמה? לעולם בלשון ציווי, לעולם. תמיד, אין דרך אחרת. אין דרך אחרת לפתח את ההזדהות, להגיע לשמה, לעבודה, לשם שמיים, מתוך הזדהות ורצון, אלא אם כן אדם עובר את השלבים של הלא לשמה. אלא אם כן אדם עובר שלבים שמגיעים באופן כפייתי וחיצוני. אבל בדגש, כאן אני סוגר את המעגל, בדגש שיש בהתחלה גם הזדהות בסיסית שאותה צריך לטפח, ושני הדברים יחד בונים את האישיות השלמה בעבודת השם. תודה שהייתם עמנו, ניפגש בעזרת השם בפעמים הבאות.